שלום לכולם, כרגע אנחנו נראה סרטון כיצד מוציאים את טופס 3010 לכל משרתי המילואים על מנת להעביר את הטפסים האלה למעסיקים שאלו יעבירו אותם לביטוח לאומי. אז ראשית בגוגל אנחנו נכתוב אתר המילואים ויש לנו גם אזור אישי. ברגע שנכנס לאתר המילואים בחיפוש יש לנו כניסה לאזור האישי. לחיצה אחת ומי שלא נרשם אז פשוט צריך להירשם לכניסה הראשונה. בכניסה הראשונה הוא צריך להזין תעודת זהות, מספר, ולאחר מכן מספר תעודת מילואים או רישיון נהיגה. בשלב הבא הוא יקבל אימות קוד זמני. האימות קוד זמני זה בעצם קוד שהוא יקבל אותו לטלפון הסלולרי שלו, ולאחר מכן הוא יאשר את אישור התקנון. בשלב הרביעי הוא יזין הוא יזין סיסמה ואימייל, כאשר על הסיסמה להכיל 8 תווים לפחות באנגלית עם אות ראשונה גדולה, אותיות קטנות ומספרים, ובשלב הבא כניסה לאתר. מכיוון שאני כבר נרשמתי אז אני הולך למספר תעודת זהות ואני עושה התחבר. ברגע שאני לוחץ על התחבר, רגע, מספר תעודת זהות ואחד, אוקיי, שגוי, שכחתי סיסמה לצורך העניין. אוקיי, סיסמה, והנה נכנסנו לאתר. כאשר שימו לב, פה אנחנו רואים את תמונת הפרופיל שלנו, פרטים מזהים, וכשאני הולך לשנת 2016 אני רואה שסך הכל יש לי 5 ימי מילואים. אני לוחץ על 2016 ושימו לב, יש לי הפקת טופס 3010. כאן אני בעצם יכול להגיד לו תאריך התחלה ראשון לראשון עד התאריך של היום, ויש לי אפשרות לשלוח את הטופס 3010 אל למייל ולעשות אפק. תאריך שמ"פ שירות מילואים פעיל, התחלנו כאן, שימו לב, וזה ממשיך. אני לוחץ על אפק, ובעצם מה שיקרה לנו, ירד לנו קובץ PDF, ברגע שאני אפתח את הקובץ הזה, הנה הטופס, בלמ"ס, אישור רשמי, טופס 3010, הנדון, אישור על תקופת שירות מילואים פעיל בין התאריכים, וזהו, זה בעצם הטופס. הטופס הזה זה דבר שהוא must כדי להעביר אותו למעסיק, או לביטוח לאומי לעצמאים. שיהיה לכולם בהצלחה.